הפוך. אבא, אבל לא רואים את הפנים שלך. אני לא צריך. וואו. איזה פטנטים. ככה. ככה. תכבד את התנועה. הכי שיפודי טוב פה היום. רואה? אתה לא אוהב את הסטייקים. אתה מסתכל הרגל, זה משהו מרכז, אבל יש מספיק? פה. זה כבר עשיתי. זה להתחלה כאילו? כן, בהתחלה יש לי, אבל צריך את ה... מה, זה ממש... אבל בהתחלה באמת... זה אמור להיות ממש כזה. כן, צריך פעלים קצת טובים. כן, הטובים. יכול להיות. כן, ואז שמים על זה ברגע שאתה גדול. נותן לך עוד. אני חושב שיש קצת, שים לי את הממש כזה. יש... פעם ראשונה. זה לא כזה. תשים על זה אולי משהו שלא יעוף. אפילו שאם זה לא מסתדר, הבאתי גם... אנחנו נצליח היום. הבאתי כזה ששורף חזק. כן. כמעט, כמעט. זה נתפס, זה נתפס. לא. חכה אבא. בוא נקטין את זה קצת. גם זה אולי לא צריך מספיק. לקפצ'ץ' את זה קצת. חכה, אני אביא עוד. אבא. לא, זה מעולה מה שעשית, מה היום? הנה, כן. גם זה טוב. זה כן, יש בזה מלא אוויר. כן, כזה, זה טוב. כן, שימה על זה. זהו, ממש מספיק נראה לי. ככה. זה לא מספיק קרוב. משהו. יופי. משהו יותר פשוט. אבל זה עדיין לוקח זמן. צריך קצת גדול. צריך קצת יבש. מקווה שזה כזה. אולי לא. לא, זה... לא. למה? לא, עדיין בסדר. זה תופס. זה קצת רטוב אבל באמת... כן. אבל זהו, תן לזה ככה לתפוס, לא? כבר לא. זה דולק, זה דולק. צריך עוד? עכשיו ככה זה... זה אפשר לעשות? אולי זה תופס כבר. עכשיו תצליחו, בטוח. תנסי. לעשות עם ה... יצא. יופי. אבל מפה לא מחזיק. אבל צריך לאט לאט, לתת לזה לאט לאט. צריך עוד כאלה כמו שאני הבאתי, לא? כן, משהו... תביא עוד זרעים. אבל אלה יחזיקו, תשים את זה כן, פה. זה טוב, זה טוב. לאט כן, לאט. כאלה זה טוב. יש פה גם. לא, לאט לאט זה יתענק קשה. אבל צריך לעשות גם קצת גדול. לא, אבל זה רטוב, זה רטוב. גם אלה רטוב. כן? אני חושב. כן, הם מוציאים על זה. צריך את מה שמאי הביאה. זהו. אתה מבין, אתה שנמח את זה ככה?
לא? שים. זהו, זה יתפוס. הכל נורא רטוב פה. זה רטוב. קצת וזה יתפוס. זה נשים אבא! רמאות. ברמאות. לא, אבל עדיין לא דורק, אולי. כאילו זה אולי... שמים את המים? אשכרה גם מים. כן. מה מים? והקול הזה זה מים... שומע? אתם המקצועיים, מהצופים. יותר ממני הרבה. אני אף פעם לא עשיתי. תכלס היינו צריכים להדליק אש כל הזמן. כן. תמצאי את הכל פה רטוב. כאילו, הרבה מהאלה שהם כאילו... יופי. כן, קודם לעשות מוצ'י. ככה לשחק עם זה. יש פה? לא, קצת אחורה, לא? כן, אני לוקחת את אפשר אחורה. לעשות ככה. תן פה. תשחק עם זה קצת אבא. כן, מחזיקה. לא, עכשיו אין מה לשחק. טוב. תגידי שתעשו לי כזה. כזה? זהו, אתה יכול לקבל. הפעלתי? כן. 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 מה, זה נסגר אחרי כמה זמן? לא, לא יודע למה. כבר שזה צילם את כל ההתחלה. צילם ארוך הזמן. עכשיו נסגר, אולי אני מתרחק קצת. כן. מתרחק? לא, אבל ככה רואים בדיוק מה הוא עושה. הוא לא רוצה שיראו את הפנים, רק פה. זה לא יציב. לא, בסדר. זה יוצא. זה יש מספיק חזקה? יש, כן. יש לנו. יש פה עוד אלמוג. לחזרה. זה על הכפפה הבאה. אתם רוצים שתייה אולי. הנה, פעם ראשונה להשתמש בזה. יפה.